צביקה פה, וזה מה שקורה עכשיו בכנס רחפנים, כמו שאתם רואים. אין מה לעשות, ברגע שאתם מתחילים להוציא את הצעצועים, כולם מתמכרים. אנחנו פה מראים את שני חבר'ה שעכשיו מטיסים לנו פה את הטייני וופ. זה בדיוק התמונה של מה שהם רואים, וככה הם למעשה מטיסים. עכשיו אחד מהם מגיע לנחיתה. צביקה כאן, וכמו שאתם רואים, אני בכנס אנשים ורחפנים. הגענו, התיישבנו, התמקמנו, אני פה עם דניאל שעוזר לי רגע להציג כמה דברים שהבאתי. הכנס הזה זה הכנס רחפנים, אפשר להגיד, אולי הבלעדי, אולי הגדול בארץ, וזה הכנס השני שאני מגיע אליו, כמו שאתם כבר ראיתם בסרטון שיצא אתמול, ועכשיו אני אראה לכם רגע מה קורה בפנים פה בכנס. בואו ניכנס, ככה זה נראה, הכניסה פה באולם, אתם כבר יכולים לראות שם S900 ועוד רחפן, ופה רגע את דניאל שלנו. דניאל, תגיד שלום. אז דניאל ככה פה עם עמדת קופטר דיל, כמו שאתם רואים. כל הרחפנים שאתם מכירים, אז אנחנו עשינו להם איזושהי תצוגה פה. יש לנו פה את בנדה, שהוא מפיץ ומשווק רשמי בישראל. אתם יכולים לראות גם את האוסמו מובייל פה, מכשיר מדהים, גם פנטום 4. וגם את הדבר הזה. כן, אני מאוהב, יש פה גם גלגל מזל שאנחנו כבר תיאמנו איתם שאנחנו נזכה, אז לא משנה. יאללה, תסובבו. עוד משהו שאני אראה לכם תכף בהרחבה, מערכת שמנהלת צייר רחפנים, ושימו לב מה לול טבעי עשו פה, משהו שהוא באמת באמת, תצוגה באמת מטורפת של כלים, יש לנו פה כמה מוויקים. חלק מהכלים הגדולים פה. רובכם כבר מכירים את הכלים האלו מסרטונים אחרים שלנו, אבל בהחלט, בהחלט חגיגה. אנחנו נעשה אחרי זה עם דודי פה סיבוב שהוא יסביר לנו על כל הכלים. דבר אחד שאני רוצה להראות לכם, חברים, זה הדבר הזה. חבר'ה, אינספייר 2. איזה יופי. יאללה. מה שהולך פה זה חגיגה. וואו. טוב. ממשיכים לעשות את הסיבוב פה בכנס. אגב, כולם בפנים, יש מלא אנשים, אז לא תחשבו. תכף יראה לכם איך זה נראה. יש לנו את כל הדברים האלו שאנחנו תכף נבין בדיוק מה הם עושים, אבל יש לי כבר כמה חברים שהם עוקבים אחרי הערוץ פה. שהם יסבירו לנו בהרחבה, יש פה אנשים שעושים מיפוי קרקעי למען האמת, זה המוצרים שלהם פה, עוד אזור של קפה ובורקסים, כי אני צריך להשמין, אז הם מביאים לי פה את הדברים האלו, ואני אראה לכם את האזור של הכנס עצמו. אז ככה זה נראה, אנחנו לא נעשה יותר מדי רעש פה. צביקה פה, וזה מה שקורה עכשיו בכנס רחפנים, כמו שאתם רואים. אין מה לעשות, ברגע שאתם מתחילים להוציא את הצעצועים, כולם מתמכרים. אנחנו פה מראים את שני חבר'ה שעכשיו מטיסים לנו פה את הטייני וופ. זה בדיוק התמונה של מה שהם רואים, וככה הם למעשה מטיסים. עכשיו אחד מהם מגיע לנחיתה, והשני נראה לי יצא עכשיו לגמרי מהמקום. אני לא יודע מי זה, נראה לי שזה אתה, רואי. וזהו, די מצחיק פה עם כל הלכן, הוא יצא החוצה, ראיתי את זה עכשיו. לא יודע אם זה היה בטעות או בכוונה. אנחנו רואים עכשיו את מי? אז אנחנו רואים את הרחפן שנחת, בואו נעבור לתדר אחר. רגע. אופה, זה מישהו אחר. אלא אם כן שניהם נחתו. אני לא קולט את הרחפן של רועי. אחד נחת נראה לי. זהו חברים, עוד ביטוי לפט שרק. אם לא ראיתם את הסרטון הזה, תסתכלו רגע בערוץ, יש לנו סרטונים גם על זה. ואנחנו ממשיכים להביא לכם פה תוצרים. אז
אז כמו שראיתם עכשיו, לא רציתי לעשות יותר מדי רע שם. החבר'ה בפנים יושבים לשמוע את התוכניה שהכינו לכנס הזה. זה מספר הרצאות, כמו שראיתם. תכנים פה מאוד מקצועיים, אין יותר מדי ילדים, אבל בסופו של דבר זה בשביל אנשים שאו עוסקים בתחום הרחפנים, או שרוצים רגע לקבל עוד אינפורמציה על הפיתוחים והדברים שקורים בעולם הרחפנים. וזה רוב האנשים שראיתם שם בפנים. פה בחוץ אנחנו ראינו את התצוגה הזאת של הכלים, ואנחנו נעשה לכם סרטונים של רוב הדברים שנמצאים פה בחוץ. אז תשארו מחוברים לערוץ, כי היא הולכת להיות פה בהחלט מעניין. אני הייתי צביקה מקופטר דיל, ואם אתם עוד לא רשומים אלינו, זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום של הסאבסקרייב. יאללה ביי.